ברוכים הבאים לבית חב"ד נווה זמר. זה המקום שאתם רואים כאן, זה המקום שאנחנו מתפללים כל שבת. מתוך שלוחים של הרבי מלובביץ' הגענו לשכונה של נווה זמר כדי לפתוח את הלב לכל יהודי. זה מקום איפה שיש מלא פעילויות לנשים, לילדים, למשפחות שצריכות חיזוק. אנחנו כאן כדי לעזור את הקהילה שלנו. תושבת נווה זמר, והקהילה של בית חב"ד מאוד עוזרת לנו בשיעורי תורה, פרשות חלה, קבלת שבת. זה מאוד מקרב אותנו כמשפחה. ברצוני להוקיר לרב רפאל היקר ואשתו עדנה היקרה, משפחת ברבי, שהזימנו אותנו לערב מאוד מעניין, מאוד מאתגר, מאוד רוחני, מאוד יפה. הבית ממש מלא שמחה ואהבה ונתינת חינם, אהבת חינם. אני חוזרת בתשובה, ובית חב"ד הזה שעם הרב רפאל והרבנית עדנה נורא חיזק אותי ונורא התחזקתי מזה, ותמשיכו עם הטוב, בטוב ובנעימים, אמן כן יהי רצון. אני כל הזמן מקבלת פה פידבקים מכל הלקוחות שלי שהשתתפו פה בהפרשת חלה האחרונה, ותמיד הם באים ואומרים שהיה מדהים, אווירה מלכדת. מה שאתם עושים בחו"ל, בכל מקום בעולם, אתם עושים את זה פה אצלנו בנווה זמר, וזה לא מובן מאליו, זה באמת מקרב ועושה אותנו מאוחדים. זאת עבודת קודש. תודה רבה לבית חב"ד שמזכים אותנו כל שישי פה עם הדוכן תפילין, ובאים ועוזרים ומציעים לאנשים להניח. תודה רבה על הכל. כבוד הרב, תודה רבה על כל מה שאתם עושים לקהילה, לשכונת נווה זמר. באים, עושים שמח, משמחים את האנשים, מכבדים את האנשים, באים, עושים כל מה שצריך. אני באמת מודה לך מקרב לב. חזק וברוך, כבוד הרב. אנחנו ממש מודים לבית חב"ד, שבזכותם יש לנו כל שישי קבוע נרות שבת, ומאירים את כל השכונה, אז תודה לכם ממש. אני רוצה להודות לבית חב"ד. באתי לפה, עברתי לעשות איזה סידור קטן, הנחתי תפילין, מרגיש טוב, כיהודי, כשר. תודה רבה מכל הלב. תודה רבה לבית חב"ד נווה זמר, לעדינה ולרב רפאל ולילדים המקסימים שבמשך שנה כל יום שישי מביאים לי את הנרות הנהדרים האלה וקבעו לי מזוזה. תודה רבה על כל הפעילות המדהימה והמבורכת שלהם. אני רוצה להגיד תודה רבה לבית חב"ד נווה זמר שמגיעים לפה באמת ביום, בלילה, בגשם, בחורף, באמת בכל שעה, עד שעות היום, כדי שאנשים יוכלו באמת להניח תפילין ולהגיד תודה לבורא עולם על הזכות שלנו להיות פה. באמת זה כיף לראות את הדוכן הזה שמגיע לפה בשעות הצהריים ביום שישי. אני רוצה להגיד תודה לרב רפאל ולכל בית חב"ד. תודה רבה. תודה רבה לבית חב"ד מנווה זמר ברעננה, שעשו לנו פה חנוכה והכל, ודואגים לנו להנחת תפילין והכל, שיהיה לנו באמת כמו שצריך, אנשים נפלאים, נהדרים, אנחנו אוהבים אותם מאוד, הם יקרים לליבנו מאוד, ואנחנו מאוד שמחים שיש אותם. כל הכבוד.